מצלמה מקליטה. כן, והאמבולנס דרך על השמן. כן, אבל לא זה גרם מספטמבר. מה נשמע? מה קורה? בסדר, אופי. שלום לך. שלום, מי המעורבים פה? הבת שלי שנסעה באוטו הזה. באמבולנס. ועוד גברת שנסעה באוטו הזה. רק לפני שאתה מתחיל לתחקר, תגיד לי מה הנוהל, אתם מפנים... למה לפני שאני מתחיל לתחקר? כבר אני אגיד לך. עליתם על השמן? בסדר, אני צריך לשאול אותם דברים. שלום. עם איזה רכב? מי? את היית עם רכב גם? לא, אני הרכב שלי חונה שם, אני ראיתי מרחוק פשוט, אז באתי לעזור לה. אוקיי. כי היא לבד. ובקורה השנייה אבא שלה הייתה. אז לא רציתי לעזוב את זאת לבד, אז אני איתה. אוקיי. בסדר? בסדר. אבא שלה פה עכשיו, לא? אבא שלה גברת הזאת איתה. וזאת אמא שלה בדרך. אמא שלה באה מנתניה לפה. שני בחורות צעירות? שתי בחורות צעירות. אי אפשר לדבר איתם, אני מבין עכשיו. לא קרה לי. טוב. את ראית מה קרה? ראיתי את הכבישה, אבל לא ראיתי את ה... תיזהרי, יש לך שמן, שלא תחליקי פה ב... קראתם למישהו מהעירייה? קראתם למישהו מהעירייה? כן, בטח. לא, כן, בינתיים אני לא רוצה שיגעו, כי אני רוצה לראות מה קורה. כן. היא עדת ראייה. אין בעיה, אני אקח ממנה עכשיו פרטים. איפה הוא הלך? כן, את ראית מה קרה? כן, שלום. שלום. כן. אז אני הייתי, אבל עברית שלי לא כל כך טוב, אוקיי? אין בעיה. אז אני הייתי עם הקורקינט ברחוב, כן. נסעתי לשם. כן. באוטו הזה זה? גם נסעתי לשם, כן. ואני הייתי אולי 50 מטר לפני, איך אומרים? לפני הצומת. לפני הצומת, כן. כן. ואוטו, נסעתי ישר, כן. אבל אני לא ראיתי איזה צבע היה ברמזור. אז אני רק ראיתי שאוטו האלה, זה, אוקיי. מפה לשם אולי, אבל והם בטח באמצע של... הבנתי, אבל לא ראית אור באדום, לא רמזור. ראיתי, ואין מצלמות פה? לא, אין פה מצלמות. היה עד כן. רגל קטועה, כן. שעמד פה ואמר לי ולפקחים שהוא היה מאחורי הבת שלי באוטו והיא עברה בירוק. בסדר, איפה הוא? איפה הפרטים שלו? שאל אותם, כן. הם החזיקו אותו. מה אתם מחפשים? של האוטו? מפתח בודד. לא צריך מפתח שלנו. את עם איזה רכב? פולקסווגן? מה קרה? את יכולה להגיד לי בקצרה? נסעתי, אני חושבת, כאילו 99% שנסעתי בירוק, ואז היא פנתה, היא גם חושבת שהיא נסעה בירוק, ושהיא אותנו לא. טוב, מה השם שלך? גילי לוי. איך? גילי לוי. תעודת זהות? 319, כן. 132, 718. 718? כן. וטלפון? 0545, כן. 333, כן. 751.
אתם לוקחים אותם לבית חולים מאיר, בצוותא. מאיר? אחי, היא צריכה להישאר? מאיר, לא, היא לא צריכה להישאר. סליחה רגע. מה השם? מאיה? ואת אומרת שבאת ממערב ל... כן, באתי רציף. לפני כל אוקיי. תוכנית אין בעיה. היה לי הבחור שמאחוריי, כאילו, ירדתי מהאוטו וגם אמר לי שהיה לי אוטו. ואיפה הבחור הזה? הוא אבא שלי לקח את המספר טלפון שלו, כי הוא עזר לי. לא נראה לי שהוא לקח. הוא לקח בוודאות. מה היה? מה השם משפחה? קלירור, כף למד, יוד מם וברש. כף למד, יוד, מם וברש. ותעודת זהות? 207, כן. 1827, כן. 42, טלפון? 052, כן. 448, 0660. תרגישי טוב. איפה היא? יש מישהו שבא לטפל לה באוטו הזה? אמא פה. אבל אמא מלווה אותה. את נוסעת איתה? שלום. יש מישהו שיבוא לגבי האוטו, שיהיה פה עם האוטו? איזה יהיה פה? שיזמין גרר וזה, שיזרז, שיפנו אותו מהזה. אם זה דרך הביטוח אז זה ייקח הרבה זמן. רק איפה הוא? זה הבחור שרק יטפל לה ביד שם, מטפטף לה קצת דם, אני לא יודע מאיפה. מה צריך? לא יודע. עדיין יוצא יש דם? לה- לא יודע, יש לה על המכנסיים. לא, יש להם מלא דם מעל בגלל ה... ביי.